לפני פחות משנה השתחררתי מהצבא, והחלום שלי היה להקים את העסק שלי, להיות יזם, להיות הבוס של עצמי, לעבוד עם האנשים שאני אוהב, לקום מתי שאני רוצה. כי אתה יכול לשבת ליד הים, בבית, whatever, לעשות פי 10 כסף מכל מי שאתה מכיר. הסתכלתי לסטטיסטיקה שלי, התחברתי לחשבון ואמרתי, וואו, והכנסתי $100 רווח נטו. זה לא היום הכי רווחי שלי או היום הכי טוב, אבל זה היה היום מבחינת התחושה שלי פה, היום הכי טוב שלי. חודש שני 1,700 שקל מהאתר, וככה זה התקדם, וגם ההכנסות שהגיעו מהאתר. בסופו של דבר מכרתי את האתר לשותפים, מכרתי את החלק שלי בכמה עשרות אלפי שקלים, ומה שמסביר בסופו של דבר למה אני אוהב שיווק באינטרנט. אז זו אפשרות אחת, להתחיל לייצר הכנסה צדדית תוך כדי שאתם שומרים על העבודה שלכם כרגע. אפשרות האחרת, לא ללכת דווקא בכיוון של הרוב, אלא ללכת על הכיוון השונה והמעניין והמיוחד הזה.